התנכלויות לעם ישראל ביישוב בארץ ישראל. אז אנחנו צריכים להתפלל שהשוכן במקום הזה יעזרנו, יעזור לכל עם ישראל לשמור על ארץ ישראל, והשוכן במקום הזה יפריע לכל המפריעים, ושעם ישראל יצליח לשבת בכל מקום בארץ ישראל בלי שום מכשלות, בלי שום בעיות, שישבו את כל ארץ ישראל ויגרש את כל אויבינו מתוכו, מגבול הלבנון ועד נחל מצרים, וכמו שכתוב, עד הנהר הגדול, נהר פרת, כמו שבדיוק הסיפור חף ביער, נוש ברוך הוא יעברנו לכבוש עד הנהר הגדול, נהר פרת, וכן יהי רצון ונאמר אמן.